אז מה זה תזז הסלווט? זה בעצם אותה תחושה שאנחנו מרגישים יום שישי בבוקר, כאשר יורדת השכינה ואנחנו מרגישים איך אווירת השבת נכנסת. בתזז הסלווט אנחנו נחשפים בעצם לאותה תחושה בתוך טקסט מקראי שהחיבור אליו נותן לנו תחושה של תעצומות נפש. השבת כדמות נשית, כמו מלאך שעומדת בפני הקדוש ברוך הוא, ושהיא מסנגרת עבור עם ישראל ששומר את השבת. תראו, האמת היא, זה לא רק שהסיפור הזה הוא מרתק, עזבו את השם מדרש, זה סיפור שלוקח את אחד האלמנטים הכי משויכים לעם היהודי, השבת, ומספר אותו באופן שלא משנה אם אתם קוראים לעצמכם דתיים, חילונים, מסורתיים, whatever, לא קראתם אפיון כזה, תיאור כזה, סיפור כזה על שבת בחיים שלכם. אבל לא רק שהוא מרתק מבחינה ייחודית, בואו תשמעו גם כמה הסיפור הזה חשוב להבין את ההיסטוריה שלנו כעם. עליית ביתא ישראל מאתיופיה פותחת לנו פתחים עצומים. הכתבים והמסורות של ביתא ישראל, דווקא כי היו מנותקים מרוב תפוצות ישראל, הם לא היו מחוברים לגלויות אחרות. המסורות שלהם מובילות ליהדות מצרים של בית שני. הם אומרים את זה, אבותינו באו ממצרים. זה נותן מבט מדהים, חדשני ביותר, מרתק ביותר. ולכן אני פונה לכולם כעם אחד, בלב אחד, לבוא ולהיות שותפים לפרויקט העצום הזה. בעצם בתוך מהלך היסטורי להשיב טקסט שיש ביכולתו להעשיר גם ברמה האינטלקטואלית, גם ברמה הרוחנית, ולמי שמחפש ברמה הדתית, ללא כל קשר לאיך נראית השבת שלנו, יש כאן הזדמנות, חיבור יחיד ומיוחד. בואו להיות חלק מהדבר הזה, בואו להיות חלק מלעשות היסטוריה ולהשיב נכס תרבותי חשוב לארון הספרים היהודי.